האם משקל הוא מדד טוב לבריאות? ומה לגבי מדדים אחרים? משקל יכול להיות מדד טוב לבריאות אם מתחשבים בגובה. יש קשר חזק בין משקל עודף לבין תחלואה מוגברת, בעיקר מחלות לב וכלי דם ובעיקר בגילאים מתקדמים יותר. כדי לקחת את הגובה בחשבון, יש לנו מדד שנקרא BMI או Body Mass Index, מדד מסת גוף בעברית. כדי לחשב את ה-BMI לוקחים את המשקל ומחלקים אותו בגובה בריבוע. לדוגמה, אדם ששוקל 70 קילו בגובה 1.75 מטר, ה-BMI שלו יהיה 70 חלקי 1.75, שזה 22.8, בטווח התקין. מעל 25 נחשב משקל עודף, ומעל 30 זה כבר עודף משקל משמעותי. רופאים ואפידמיולוגים, מומחים לבריאות הציבור, משתמשים ב-BMI כדי לקבוע את שיעור האוכלוסייה בעל עודף משקל. יש לזה השלכות מהותיות בניהול מערכת הבריאות, כי חוץ מבריאות האוכלוסייה, שהיא חשובה כשלעצמה, אנשים שסובלים מתחלואה עודפת נזקקים ליותר שירותי בריאות ומגדילים את העומס על המערכת. מערכת שבארץ גם ככה סובלת ממחסור בתקציב וכוח אדם. זו הסיבה שהמדינה ממסה מוצרים כמו עישון, אלכוהול ושתייה מתוקה. זה תמריץ שלילי. יתרון נוסף של BMI הוא שהוא פשוט וזול למדידה. אין צורך בשום בדיקה רפואית או צוות רפואי. אתם כבר מבינים שהשיקול הכלכלי הוא דומיננטי. משהו שחשוב לזכור לגבי BMI זה שהוא מדד טוב לאוכלוסייה, אבל לא תמיד מתאים לאדם הפרטי. ספורטאי עם מסת שריר גבוהה יהיה עם BMI גבוה, למרות שמדדי הבריאות שלו הם הכי טובים בעולם. ומה באמת לגבי מדדי בריאות אחרים? יש הרבה מדדים. הפופולריים ביניהם הם לחץ דם, רמות סוכר ורמות כולסטרול בדם. אף אחד מהם לא טוב במיוחד כמדד עצמאי, ויש סיבה שה-BMI שמר על הדומיננטיות שלו לאורך השנים. תהיו בריאים.